ערב טוב ושלום רב לכם, סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. מי שנותן שוחד הוא מושחת, ומי שלוקח שוחד הוא בוגד. במילים חריפות אלו פתח השופט אביד רוזן את גזר הדין במשפט פרשת הולילנד, פרשה שהוגדרה מהחמורות שידעה המדינה. על ראש הממשלה לשעבר יהוד אולמרט הטיל השופט את העונש המרבי, אותו ביקשה הפרקליטות, 6 שנות מאסר בפועל. סגן ראש העיר לשעבר אלי שמחיוף קיבל עונש של 3.5 שנים. ומי שהוגדר כמחר החרדי, מאיר רבין, נשפט ל5 שנות מאסר. ביצוע גזר הדין נקבע ל-1 בספטמבר. אין ספק שמורשעי הולילנד הולכים לערעור. פרקליטיו של אולמרט הרבו לעשות והודיעו על כך עוד טרם הקראת גזר הדין. השאלה שמרחפת כעת בחלל האוויר היא, האם יש סיכוי שבית המשפט העליון יהפוך את הקערה על פיה? ידידו של אולמרט, עורך הדין רם כספי, אמר הבוקר כי אולמרט לא יושב אף יום אחד בכלא, ועל זה אומרת הקלישאה, ימים יגידו. הוועדה למעמד האישה עסקה השבוע בנושא העסקת נשים חרדיות בישראל. לפי הנתונים שהוצגו בוועדה, דובר על ניצול נשים חרדיות ככוח עבודה זול וחרוץ, רמיסת זכויותיהן על ידי מעסיקים. למרבה הפלא, איש מחברי הכנסת החרדיים לא טרח להשתתף בדיון, למרות הנוכחות המלאה שהייתה במשכן הכנסת ביום פתיחת מושב הקיץ. אחת ממשתתפות הדיון אמרה לכוורת כי זו בושה שחברי הכנסת החרדיים בחרו שלא להשתתף בדיון. לשאלת הכוורת, ענו חלק מחברי הכנסת החרדיים שהם היו פשוט עסוקים מדי. עם סגירת המהדורה קיבלנו תגובות נוספות מחברי הכנסת החרדיים, ואנחנו מביאים לכם את עיקרי הדברים. לטענתם, הוועדה הזאת לא תפתור את בעיית התעסוקה של הנשים החרדיות, ומדובר במופע יח"צ של יש עתיד. כמו כן ציינו הח"כים שיעקב אשר נכח בחלק מהדיון. ובהמשך לעניין הדרת הנשים, בכתבה ששודרה כאן בכוורת ביום ראשון, שוחחנו עם חברי הכנסת מרגי משס ולוי מיש עתיד על חוסר הנוכחות של נשים במועצות הדתיות. הנה תזכורת קצרה. האם יש איסור הלכתי לנשים לכהן בתפקידים במשרדי המועצות הדתיות? שבסופו של דבר גברים צריכים להבין שהם צריכים לזוז הצידה כדי שנשים תיכנסנה. מנגד, חברי הכנסת משס טוענים שכלל אין התנגדות חרדית. זה בלוף אחד גדול. ועשינו זאת גם בקדנציה שלי כשרה. בעניין הזה אנחנו פונים כעת אלייך, נילי בן גיגי, מי שהפכה לחברה הראשונה במועצה הדתית בירושלים. שלום נילי. שלום וברכה. את ראית את הכתבה ביום ראשון, דעתך זה משהו שמספק? יש מעט מדי, זה מתקדם לאט מדי, ומעמיסים עליהם הרבה קשיים, ויש את מתמודדות לא פשוטה. כך לדוגמה את המקרה של סמדר גרוס, ב-2004 שעמדה בראש מועצה דתית, ולאחר 9 חודשים של התנכלויות היא פשוט נשברה ועזבה. תודה נילי. תודה לכם, להתראות. בערב פסח האחרון נפצע דודי סילמן, בחור ישיבה בן 20 מרמת שלמה בירושלים, מתאונת דרכים בכניסה לפסגת זאב. הוא פונה במצב קשה, והיום לפנות בוקר הוא השיב את נשמתו. הלווייתו הייתה כואבת מאוד והתקיימה היום בצהריים. מערכת הכוורת שולחת את תנחומיה לבני המשפחה ולאחות יעל. החקירה הפלילית שהתנהלה נגד הרב יורם אברג'ל מנתיבות הסתיימה ללא כלום והתיק נסגר. אמש התקיים כנס חיזוק ותמיכה ברב. העצרת התקיימה במקום מגוריו של הרב אברג'ל בעיר נתיבות בהשתתפות אלפים מתושבי העיר. לכנס הגיעו בין היתר רייבד העדה החרדית, הרב משה שטרנבוך, וראש ישיבת חברון, הרב דוד כהן, שבאו להביע את תמיכתם ברב ובמוסדותיו בעיר. חסיד פרמישלן חשוד כי סיפק חלקי נשק לאיראן. סוחר הנשק החסידי, אלי ארי כהן, נעצר אתמול בנתב"ג לאחר שביקש לצאת ללונדון עם רעייתו. בקשת ההסגרה תוגש על ידי ארצות הברית בתוך 60 יום. נגד כהן הוגש בעבר כתב אישום פדרלי הכולל עבירות של ייצוא חלקי חילוף של מטוסי פנטום לאיראן והלבנת הון בין השנים 2000-2004. כהן נידון לחצי שנות מאסר בגין עבירות של סחר בציוד צבאי אמריקני ללא רישיון. אם תהיתם למה החברים שלכם מחליפים תמונת פרופיל בפייסבוק לתמונה עם שלושת הלבבות, נגלה לכם שמדובר בקמפיין ויראלי, אך בשונה מהרגיל הפעם עם מסר חיובי, וזאת מבית היוצר של חב"ד, איך לא. מדובר בשרשרת הלבבות שיחברו בין משתתפי אירועי ל"ג בעומר, ומסמלת את הביטוי המוחשי להתחברות, קירוב לבבות ואהבת ישראל, ולסיסמת התהלוכה, יחד כל ילדי ישראל, כך נכתב בדף הרשמי של הפרויקט.
ולסיום, שימו לב, בימים האחרונים אזרחים רבים מוטרדים בטלפון הנייד שלהם מספר שאינם מכירים, וכשהם מתקשרים חזרה לאותו המספר הם מגלים כי מדובר בתרמית או מישהו שחמד לצון והתקשר כביכול מהמספר שלהם. מהבדיקה שלנו עולה כי מדובר באפליקציה שבה המתקשר קובע איזה מספר תראו לצד שלכם. יחידת הסייבר של המשטרה מטפלת במקרה וככל הנראה היא תוסר בהקדם מחנות האפליקציות. כמו כן מבהירים במשטרה שהתחזות לאדם מהווה עבירה שעונשה עד 5 שנות מאסר וקנס כספי של עד 200,000 שקלים, ולכן אם מישהו מרגיש מוטרד מוזמן להגיש תלונה. תוך דקות אחדות ניתן לעלות על המטריד מכיוון שהשרת מזהה מיידית מאיזה מכשיר נשלחה הבקשה להתקשר תחת מספר שקרי. ראו זרתם. עד כאן דברנו לערב, נשוב עם המהדורה הנוספת אם ירצה השם ביום חמישי, ולא לשכוח היום 29 יום לעומר.